שלום לכולם, מה שלומכם? ברוכים הבאים למאורך, חזרנו לפרק לייב, אנחנו מתארות בתוך סדרה, בלי להסתכל על רפרנס מהזיכרון, ואז נראה אם זה מתאים. מוזמנים לעקוב, לעשות לייק, להגיב, להגיד על מה אתם... אל תעשו כלום, אל תעשו את הפרק, 20 שניות, 20 שניות זוזה, הלך הזמן, עדן, את זוכרת את תומי ואוסקר? אין לך דברים טובים. יואו, איזה סדרה זאת הייתה. די. תומי ואוסקר. כולם ראו אותה, מה אנדרייטד? או, פרנקלין. איזה פרנקלין. אני אהבתי את פרנקלין. מגי והמפלצת, גם היה סדרה טובה. מגי והמפלץ, נכון. דינוזאור, בדמיון שלנו. מאוד מגזים. אה? מאוד מגזים. למה מגזים? אני אוהב את ברנו. סיימתי דן? למה, ולנטינה סיימה? כן, אני מסתכלת, היא כבר עושה דברים אחרים. אני אוהב את השם. תכלס, אני רק מנקה עכשיו קצת את הסקית, כאילו אתה... מה זה? זה נהיה כמו, איך קוראים לו? זה נהיה כמו נאוטו כזה, מה זה הדבר הזה? לא, זה מישהו שאני עוקב תחליו, שווה. חזק ממש. זה נהיה כמו, איך קראו למאמן של נאוטו? יו, שרחתי, לא איטאצ'י. 2,000 years later. אז סיימנו את הציורים של דובונה אכפת לי, עכשיו בואו נראה איך הם נראים באמת. רגע, זה ישנים, צריך את הישנים. אוי. אוי, לא קרובה בכלל. איזה פשוש. אמרתי כבר שזה יראה כמו הגרסה המזויפת. רגע, איזה עציאר? את הזה עם הקשיב בענן. זכרתי שהוא ברוד, יופי. יואו, הייתי קרובה. צדקתי, לא בדיוק, אבל צדקתי בצבע. יואו, זה חמוד! הוא so cute. הוא גם כועס. כן, הוא גם כועס. אני עשיתי אותה ממש קטן, אבל... תראי, זה נראה טוב. היי, גדול אחתי. זה... תראי, זה מעולה, פשוט מעולה. מה היה תהליך עבודה? לא יודעת, ניסיתי פשוט להיזכר איך זה, היו לי מלא התנגשויות עם מלא דובים אחרים, אז היה לי יצא קצת מכל דבר. מאיפה התחלת? התחלת מהגוף כאילו או מהראש? התחלתי מהראש, ואז ניסיתי לעשות לו ידיים משולבות כאלה, ואז כשיש לי, הנה פה רואים, אז פשוט אמרתי, טוב, הוא יהיה עם הידיים בצדדים. אבל לפחות זכרת לעשות לו את הפה הלבן. לכל הדובים יש פה לבן. הקהיל הדוב של עדן. עדן, את עושה לעצמך חייפ, עדן. אתם מוכנים לזה? זה חמוד. את יודעת מה זה מזכיר לי? את החזרזיר של פו הדוב. יואו, כן, זה חד. פיגלט. אוקיי, זה ממש דומה לו. איזה פשוש. עדן צדקה, יש להם על הבטן מיגול, אצלי זה היה כמו הטלטאבי, שזה ריבוע. זה אולי הדבר היחיד שזכרתי, יש להם מיגול. איזה חמוד, זה נהיה כאילו הבן של פו הדוב ופיגלס. אמרתי לכם שזה יצא כמו הזיוף הזול. תשמעי, הצלונות שלך בפגז אבל... לא, אני חייבת שוולנטינה קצת תלמד אותי. באמת שזה היה פשוט נראה לי כאילו הוא נמרח לו איזה אבקת סוכר מהסופגניה, אז הורדתי את זה, כי זה לא נראה טוב. אתה בטוחה שזה לא רק הייתה אבקת סוכר מהסופגניה? רציתי להגיד משהו אחר, אך אבל באולם אני לא אגיד. אני רוצה את הדעה הכנה של וולנטינה על הדבר הזה, על הדבר הנפלא הזה. זה חמוד. מה הייתה לי חמודה שלך? אז קודם כל ניסיתי להבין בכלל את הצורה של הדובי ואת הראש שלו, כי כל דובי קצת אחר. ואז אמרתי, טוב, יש להם את הלחיים האלה, אז כזה ציירתי לו אותם. ואז אמרתי, יש לו קשת בענן, הדבר היחיד שבאמת זכרתי ממש זה העיגול על הבטן. מסתבר שהעיגול הוא כמעט על כל הבטן, אם שמת לב. וגם זכרתי, ולא היה לי זמן לעשות, אבל זכרתי שהפאוור שלהם עובד, אז היא זוהר כזה. ורציתי לעשות את זה זוהר, אבל שכחתי, כאילו לא הספקתי.
אתה יודע, ככל שאני מסתכל על זה יותר, אני מוצא עוד רפרנסים לעוד דמויות, נגיד על החיים של פיקאצ'ו, ועוד כל מיני, כל דקה אני מוצא עוד רפרנסים. זה גם הידיים של פיקאצ'ו. לא, באמת אהבתי פה הכל, כאילו, כן. אז ציירנו דובונה אכפת לי מזיכרון, וציידן וולנטינה, יצא ממש טוב. תרשמו בתגובות מי ניצח מבין הדובונים, מי חיכוי מעלי אקספרס ומי מאמזון פריים. תראו בתגובות מה אתם רוצים שנצא בהמשך, ותודה רבה על הצפיות ועל האהבה שאתם מפזרים עלינו. וזהו, וולנטינה, תעשי לי סגר יפה כזה, יפה, איזה מרגש. ביי. בדיוק.